אני בבעיה. אחותי חוגגת בת מצווה. איך לא? החליטה לעשות ריקוד לבת מצווה. עכשיו גיליתי שאמא החליטה שגם אני אהיה חלק מהריקוד הזה. כוריאוגרפית ואמא שלי ביקשו שאני אשלח להם עכשיו סרטון שלי רוקד, כדי להוכיח להם שאני אשכרה לומד את הריקוד. שתבינו שכבר לירזי שלחה סרטון שלה רוקדת את זה. שאני לא אשלח. בקיצור, אני צריך שמישהו יסתכל עליי ותעשו לייק אם אתם חושבים שאני עושה את זה טוב. קודם כל נעשה קצת חזרות. תאמין שכל החברים שלה הולכים להוריד לי עוקב אחרי הריקוד הזה. אני לא מסוגל. לא משחקים בנשיקה סתירה ביחד אחר כך. די מאמי, קח את זה ברצינות. במקום מתנת בת מצווה תזכרי את זה. כפיים! הפתעה! דוגמנית, התקף לב קטן, שבשבת ויעד ברגל, ימין ושמאל פפרים שובבים. עכשיו אני יורד למטה, ברך למאור וברך לתקווה, ידיים למטה, אני שובבה וסקף טיק טוק. מינימום מאיה ג'ריס. את זה אני שולח לקבוצה, עדכן אתכם מה הם ענו?